שר הרווחה חיים כץ סיכם עם שר האוצר כחלון על מענק של 550 שקלים לכל אזרח ותיק שמקבל השלמת הכנסה לצורך חימום הבית בחורף. דורה רוט, ניצולת שואה, הטיחה בפני חברי הכנסת לפני מספר שנים את מצוקת הקשישים. הנה. מה עשיתם עם הכסף? מה? לראות בטלוויזיה שלנו ניצול שואה שאין לו חימום בחורף? שאין לו כסף לאוכל, זה הבושה שלכם בבית הזה. זה כסף שלי. לא שאלתם אותי למי לתת את זה. ועכשיו, עכשיו שיש פה את הישיבה מאוד מאוד נחמד, ובאתי מטבעון בשביל לדבר איתכם. תיתנו לנו למות בכבוד. שלום דורה רוט. שלום לך. את חושבת שאולי יש לך חלק בהשגת המענק הזה לחימום הבית? אולי זה מגיע גם בעקבות הזעקה שלך מלפני מספר שנים? קשה לי מאוד לא להיות כל כך צנועה, אבל אני חושבת שהצעקה הזו הייתה מכיוון שהניצולי שואה, ופה אני מדברת על ניצולי שואה, סובלים גם מקור, גם לא מספיק להם לתרופות, וזה לא שבן אדם מבוגר בארץ, אז הוא צריך לצעוק לממשלת ישראל. כן, אבל עכשיו ייתנו לקשישים שמקבלים הבטחת הכנסה מענק של 550 שקלים לחימום הבית. את חושבת שזה יספיק? או לא. או שזה טיפה בים? טיפה בים. מה זה, 500 שקל? קודם כל נפט. התייקר. אז אם הוא מחמם עם נפט, זה הרבה יותר יקר ממה שזה היה. וחשמל מההתחלה היה יקר. אז 500 שקל לחימום, זה נותן לבן אדם המבוגר, ומדברים עכשיו על אנשים שמונעו למעלה, זה אולי הוא יכול איזה שעה, שעה וחצי ביום לחמם. אחרת הוא צריך להוציא כסף שאין לו. את עדיין מאוד מעורבת במצבם של הקשישים וניצולי השואה, והמצב עדיין לא טוב. מה את שומעת מהשטח? אני שומעת, אחרי שעשו דבר גדול שהייתי אצל ראש ממשלה, בהזמנה שלו, אני לא הזמנתי את עצמי. אני לא רואה את ההבדל. ברור, אבל החורף הוא בעיקר העונה שהכי קשה בה לקשישים. נכון, נכון, נכון. זה בן אדם בגיל 80 ולמעלה, קר לו גם כשלא, אין קור. קר לו כשאין, אין קור. וזה כל רופא יכול להגיד לך את זה. דורה רוט, נקווה שהמצב ישתפר ושלכל הקשישים יהיה חם בחורף, ונקווה גם לתקציבים נוספים. תודה רבה. תודה לך, שיהיה לנו טוב.